שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרת השיעורים של מצוות צדקה, מעשרי כספים. נושא השיעור הוא הקשר ביניהם. בשיעור ראשון למדנו את עניין מצוות הצדקה, החשיבות שלה, המעלה שלה, ואנחנו כולנו יודעים שיש מעשרי כספים. מה זה מעשרי כספים? האם מעשרי כספים זה מדין מעשרות? יש מעשר של בתבואה, מעשר תרומה גדולה, מעשר ראשון ללוי, מעשר עני, בשנים ג' לבד, או לפי זה, מעשר, מעשר כספים הוא לא קשור לצדקה. יש מצוות צדקה שאפשר להתחייב איתה בשקל, במשהו, מעשר כספים זה עוד דין, או מעשר כספים זה כבר השיעור, כמה צדקה אני צריך לתת מעשר, עשירית. בזה נחלקו. יש לנו שלוש שיטות. השיטה קטנה, תוספות בתענית, ועוד ראשונים, חיוב מעשר כספים הוא מן התורה. לכאורה לפי שיטה כזאת, זה לא קשור לצדקה, יש לנו מצוות צדקה, יש לנו מעשר כספים. שני דברים שונים. אז זו שיטה שבודדת, כמה, לא שיטה יחידנית, אבל כמה ראשונים יש. שיטה מרכזית יותר, זה המעריל, התז, ועוד אחרונים, שמצוות מעשה כספי, היא לא מתורה, מדי רבנן. בשיטה הזאת, אני יכול להבין את זה בשני אפשרויות. אפשר להבין אותה, מעשה כספי, זה מצווה כמו המעשרות, לא מדורייתא, מדרבנן, אבל זה מעשר וזה לא קשור לצדקה. אפשר להבין אותה, לא. חכמים אמרו לי, מהתורה מצוות צדקה אין השיעור. יכול להיות בכמה שאתה רוצה, לא כתוב. כתוב ודי מחסורו, לא כתוב לי כמה. מדרבנן, תקנו לי, אני חייב לתת מעשר, עשירית. לפי זה, זה השיעור, אני לא יכול להתגמש, לראות מה קורה, זה אבל נתנו לי, או שאני חייב, או שאני פטור, אבל אם אני חייב, אני חייב עשירית. תקנה דה רבנני. זה השיעור השנייה. אבל השיטה השלישית, והיא רוב הפוסקים, וככה הפסיקה להלכה, שיטת הבח, קוראים לה שיטת הבח, הוא אבי השיטה הזאת, אבל הרבה אחרונים פוסקים עם אותו, כמובן, הרב עובדיה, משמבורה, הרב שלמה זלמן, רב אליושיב, רוב גדולי הדור הקודם ועוד בדורות האחרונים, רוב האחרונים, פסקו שזה לא מדאורייתא, וגם לא מדרבנן, אלא מנהג. מנהג. עם ישראל נהג לתת מעשר כספים. לפי זה, זה חלק מצוות הצדקה, או השיעור של מצוות הצדקה הוא מעשר כספי, מעשר. אני קורא בשולחן ערוך, סימן רמ"ט, סעיף א', שיעור נתינתה, אם ידו משגת, ייתן כפי צורך עניים, מי שיכול, ייתן כפי מה שהעניים צריכים. ואם אין ידו משגת כל כך, שיוכל לתת עד כמו שכל העניים יכולים, ייתן את חומש. מנכסיו. זה המצווה מן המובחר. זה המובחר, חומש. ו-20 אחוז. ואחד מ10, מידה בינונית. זה המידה הרגילה, הנורמלית. אחד מ10, 10%, מעשר כספים. פחות מקין, עין הרע. פחות מעשר כספים, ועין רע. ועם ישראל נהג מדורי דורות לעשות מצוות צדקה. מצוות צדקה מדורייתא, אתה רוצה במשהו. כלשהו. ועל מעשר כספים נהגו. מנהג, זה לא בא להגיד שזה פחות שווה, פחות חיוב. ממש לא. יש הרבה דברים שנהגו עם ישראל והם חיובים.
יש לנו דין גם עד תיטוש תורת אמך, שעם ישראל נהג, יש לנו חיוב. אבל מנה עם ישראל, זה בא להגיד שככה עם ישראל נהג מדורי דורות. וזה שעם ישראל נוהג ככה, זה בא להגיד כמה אנחנו שייכים להיות חלק מהשושרת הזאת, חלק מה... עוד לא תחולה בשושרת. ולכן, יש לנו חיוב מהמינהל, ככה נהגו. לתת מעשר כספים. מעשר כספים זה השיעור בעצם של, של מצד דקה. ולכן, אנחנו כבר פוסקים. טוב להגיד, בלי נדר. בהתחלה, בלי נדר. שאני אתן מעשר כספים. כי אם מקרה לא נדעתי. מצד קיום הצדקה אני עושה גם פחות. אבל זה עין רעה. אבל חיוב שעם ישראל נהג, וזה דורי, זה הכתפיים שלנו. גם אנחנו צריכים להיות חלק. לכל אחד יש קשיים, לכל אחד יש דברים. ועם ישראל נהג מדורי דורות, זה לעשות מעשר כספים. בסדר? זה החיוב, זה הקשר בין מעשר כספים לבין הלכות צדקה. צדקה, יצא מדאורייתא של אמרנו פסוקים, כי יהיה בך עליון, זה בכל שהוא, עם ישראל נהג, וככה שתת הבא, וככה נסתכל על הלכה, וכולם פוסקים. זה מעשר כספים. ולכן נוהגים לתת מעשר. פעם בסרטון הבא, נלמד מאיזה כספים, מתי ואיך מחשבים את זה. להתראות.